שעת בוקר מאוחרת. נוגה אצל המטפלת, אני מתדלקת. כשאני מרימה לרגע עיניים העיתון, אני רואה אותה. והנה בעלה שהקדים ותפס שולחן. בתוך העגלה גור קטנצ'יק בן חודש-חודשיים ישן בשלווה. גם הסבים פה, עם עדכונים חמים מן החזית. והיא, אני לא מצליחה להפסיק להסתכל עליה. רפיסותה, החזקת הגוף שכמו ויתר והבעתה. אי אפשר לטעות בה. הניחו לי, קחו את העגלה ואת הגוש המתוק שבתוכה ושחררו אותי למיטה. אני רוצה לגשת ולומר לה שאני יודעת שלמרות שהיומיום שלי כבר נכנס לאיזשהו מסלול, עדיין חרוטה אצלי ההכרה. לפעמים כזיכרון רחוק ולפעמים כהווה מתמשך, שברגע שנתת חיים, כוחות החיים נטלו ממך. לא ניגשתי, חששתי. אני הרי לא חברה שלה ובעצם לא יודעת עליה דבר. סתם המצאתי סיפור והדבקתי אותו לאישה זרה. ובכל זאת הרגשתי שאני מכירה אותה, את התינוק שלה, את הטרנינג שלבשה. הרצון לספר את הסיפור שלי ושלה, לתת לו שם וזהות ופנים, בער בי כל הדרך הביתה ועוד זמן רב לאחר מכן.